שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew, והיום נמצא איתנו חבר טוב ז'אן בטיסט לפרק השני של Hebrew Conversation. ז'אן בטיסט מדבר 11 שפות והוא היום הולך לחלוק איתנו את הטיפים שלו ללמידת כל שפה שהיא. אז כדאי להקשיב לז'אן בטיסט כי הוא מדבר 11 שפות, אז אני בטוח שהטיפים שלו יעזרו לכם. שלום ז'אן, מה שלומך? שלום דורון, הכל בסדר, תודה רבה, מה איתך? הכל טוב, אני ממש שמח שאתה איתנו כאן היום, תכף נספר על איך הכרנו תוך כדי, אבל לפני שאנחנו מתחילים עם הטיפים, אני אשמח לשמוע אותך קצת מדבר בכל השפות שאתה יודע. על מה אתה הולך לדבר? על עצמי. מעולה. אז תספר לנו על עצמך בכל השפות שאתה מבין, אני אנסה לקלוט כמה שיותר. יאללה, הבמה שלך. בכיף, בוא נתחיל. אז שלום לכולם, לי קוראים ז'אן בטיסט, בן 34.我是法国人，在法国南方当老师。大学で日本語、スペイン語とスウェーデン語を勉強しました。After this, I went to live in Spain for 2 years before moving to Luxembourg, where I became a French teacher. Hay muchas cosas que a mí me gustan, como salir con los amigos, aprender idiomas, escuchar música y en particular la música israelí que descubrí con Doron. Vor 2 Jahren habe ich mit Hebräisch angefangen und dann habe ich Doron getroffen. Vi blev vänner, vi pratade varje vecka, men numera måste jag jobba mycket. Jag har ingen tid för att prata med honom så ofta som jag vill. Con Doron ho scoperto molto sulla cultura israeliana ed anche sulla cultura ebraica e pur su também comecei a aprender o Yiddish. C'est gewesen am Mechaie, Doron zu treffen et après une année aussi étrange, j'espère qu'on pourra finalement se rencontrer en France ou en Israël. וואו, זה היה מרשים מאוד, הבנתי את ההתחלה, את האמצע ואת הסוף. קצת מהיידיש ואת הצרפתית כמובן, אז זה היה מאוד מרשים. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד משהו. ז'אן בטיסט הוא מורה לצרפתית, והוא הכין עכשיו באתר שלו, שהולך לעלות, מסמך ממש טוב של טיפים ללמידת כל שפה. אז מי שרוצה לקבל את המסמך הזה, זה בחינם לגמרי. אני אשים לכם פה למטה את הלינקדין של ז'אן בטיסט, תשלחו לו הודעה, והוא ישלח לכם בחזרה את המסמך עם הטיפים. המסמך כתוב עבור למידת צרפתית, אבל הטיפים שם נכונים לגבי כל שפה. אוקיי, אז בוא נתחיל לשמוע את הטיפים שלך ללמידת כל שפה. טיפ ראשון. אז הטיפ הראשון זה לדעת למה אתם לומדים. כשאנחנו לומדים שפות, יש כל כך הרבה מילים, כל כך הרבה משפטים, הדקדוק כל כך גדולה שאנחנו צריכים למצוא דרך לעשות סדר בתוך זה. ואם אנחנו יודעים למה אנחנו לומדים, אז אנחנו יכולים ללמוד בדיוק מה שאנחנו צריכים למטרה שלנו. אוקיי, אז הדבר הראשון בעצם אתה אומר להגדיר את המטרות בלמידה שלנו. אני זוכר שבשיעור הראשון שלנו שלמדתי איתך צרפתית, אז אמרת לי למה אתה לומד, מה הסיבה שאתה לומד, ואני זוכר שגם לי באמת זה עזר למקד את עצמי למה שאני צריך לדעת בצרפתית, כי כמו שאתה אומר, הכל מאוד רחב וצריך להיות ממוקד. זה נכון, זה נכון. אז התלמידים שלי, כשאני שואל למה אתם לומדים, הם אומרים, אני לא יודע. למה אני לא יודע, באמת אני לא יודע. אז יש לי טיפ טוב כדי לדעת למה אנחנו לומדים, זה רק לשים לב למה שאנחנו אומרים עם החברים שלנו. אם אנחנו מדברים על נושא מיוחד עם החברים שלנו, זאת אומרת שזה חשוב בשבילנו. Okay? אז אנחנו צריכים לכתוב את מה שאנחנו מדברים עם החברים שלנו וללמוד את זה בשפה שאנחנו לומדים. מעולה, מצוין. טיפ מספר 2. טיפ מספר 2, אז אנחנו יודעים
למה אנחנו לומדים, אז עכשיו אנחנו יכולים לבחור את החומרים הטובים בשבילנו. אם אני אוהב לאכול, למה לקרוא עיתון? כי בעיתון אולי יהיו כמה מאמרים על הבישול, אבל זה יותר טוב, אני חושב, לראות סרטון ביוטיוב על הבישול, על המנות שאני הכי אוהב, אז זה הכי הגיוני. Okay? אני צריך לקרוא מאמרים וחומרים, אני צריך לקרוא מאמרים וחומרים קשור לבישול ומה שאני אוהב. אז אם אני יודע למה אני לומד, אני יכול לבחור את החומרים הטובים. מעולה. אז הטיפ השני שלנו זה לבחור את החומרים המתאימים. אני יודע שאתה באופן אישי מאוד אוהב לבשל. יש לך איזה המלצות לתוכן טוב בעברית, למי שאוהב לבשל, שיוכל לראות משהו טוב בנושא הזה? יש הסרטון של כאן שקוראים לו ליד המפית. שף מפורסם מאוד בישראל שנוסע בכל ישראל כדי להכיר את השפים הכי מפורסמים בארץ ולאכול במסעדות טובות. טוב, אז הטיפ השני היה לבחור את החומרים המתאימים בהתאם למטרות שיש לנו, והטיפ השלישי הוא? הטיפ השלישי הוא, אם אתם רוצים לדבר, אתם צריכים לדבר הרבה. יש כל כך הרבה תלמידים שבאים אצלי ואומרים, יש לי בעיה, קראתי הרבה, למדתי הרבה עם המורים שלי, אבל אני לא יכול לדבר הרבה. כן, בטח, כי אם אתה קורא, אתה לא מדבר. אז אם אתה רוצה לדבר, אתה צריך לדבר. אם אתה רוצה לכתוב, אם אתה רוצה לכתוב, אתה צריך לכתוב. לכתוב זה משהו, לדבר זה משהו אחר. אז אנחנו צריכים לעבוד על הנושאים האלה בנפרד. אני ממש מסכים, אני רק אוסיף שהרבה פעמים אני רואה תלמידים אצלי שלא מספיק מדברים כי הם מפחדים לטעות, לעשות טעויות בשפה שהם מדברים, במקרה שלי זה עברית. אז אני אומר, אל תפחדו לטעות, זה בסדר, אפשר לטעות, ככה אנחנו לומדים. הכי חשוב זה לדבר, ודרך מצוינת להכיר אנשים שאיתם אתם רוצים לתרגל שפה, זה חילופי שפות. אני וז'אן בטיסט הכרנו באמצעות אפליקציה כזאת של חילופי שפות, אני לומד אצל ז'אן צרפתית, הוא לומד אצלי עברית, אז יש המון אפליקציות לחילופי שפות, זה מאוד טוב ונוח וגם מכירים אנשים מהעולם, זה ממש אחלה. ועכשיו כשאנחנו לומדים כמבוגרים, הכי חשוב זה לזכור שאנחנו כבר לא בבית ספר. אנחנו לומדים בכיף דרך כלל. יש אנשים שצריכים ללמוד שפות בגלל שיש להם עבודה מיוחדת והם צריכים ללמוד צרפתית או אנגלית, אבל בדרך כלל אנחנו לומדים בגלל שאנחנו רוצים ללמוד. אז זה כיף, זה רק כיף. טעויות לא חשובות. לגמרי, מסכים. טיפ מספר 4. טיפ מספר 4 זה שאנחנו צריכים לנסות להבין בלי לתרגם. חשוב מאוד. לדבר שפות זה משהו, לתרגם זה משהו אחר. ובדרך כלל אם אנחנו מתרגמים בראש שלנו, זאת אומרת שאנחנו לוקחים יותר זמן כדי לדבר, כי אנחנו צריכים למצוא את המילה הנכונה, ואחר כך למצוא את המילה בשפה אחרת. אז זה לוקח הרבה זמן. יש הרבה דרכים שונות להבין שפה מיוחדת, ואנחנו צריכים למצוא את הדרכים האלה. וגם בעצם אם אנחנו שומעים איזה קטע פודקאסט או קוראים ספר, לא צריך להבין מילה במילה, צריך להבין את הרעיון הכללי, נכון? לא לנסות לתרגם כל דבר. זה נכון. לנסות להבין את הרעיון בלי תרגום, כן? זה נכון. התמונות נותנות לנו הרבה. המשמעות גם אפשר להבין מהמוזיקה, שהיא חשובה מאוד, מהפנים של האנשים,
יש כל כך הרבה דברים שעוזרים לנו להבין. מעולה, מעולה. וטיפ אחרון, טיפ מספר 5. טיפ מספר 5 היא שאנחנו צריכים ללמוד בקונטקסט. אז אם אנחנו לומדים מילה חדשה, בלי קונטקסט, למילה הזאת יש הרבה משמעויות. אז אנחנו לא יודעים איך להשתמש במילה הזאת. אם אנחנו לומדים בקונטקסט ורואים את המשפט, איפה המילה הזאת, אז אנחנו יכולים להבין איך להשתמש במילה הזאת. אז זה חשוב מאוד ללמוד בקונטקסט. אוקיי, דבר שלמשל אני אומר לתלמידים, אם למדתם מילה חדשה, תנסו לקחת אותה לחיים שלכם. למשל, למדתי מה זאת המילה מכונית, אז לנסות להביא את זה לחיים שלי. לי יש מכונית בצבע סגול, מסוג מיצובושי, נגיד, אוקיי? זאת אומרת, לנסות שהמילה תגיע לחיים שלי כדי שיהיה לה קשר, כמו שאתה אומר, שיהיה לה קונטקסט. אז תודה רבה על הטיפים שנתת לנו, הם גם יעזרו לי, ואני בטוח שגם לצופים שלנו. אני מזכיר, מי שרוצה לקבל מסמך עם טיפים ממש ממש טוב מז'אן בטיסט בחינם, אני אשאיר לכם כאן למטה את הכתובת לינקדין שלו, ותוכלו לשלוח לו את זה. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם לעשות לנו לייק, לשתף עם חברים, ולכתוב לנו בתגובות על טיפים טובים שיש לכם ללמידת שפה. אנחנו תמיד שמחים לשמוע, ונתראה ביום שלישי הבא. תודה רבה ז'אן בטיסט. תודה רבה דורון, שמחתי מאוד להיות פה. גם אני. אני מקווה שזה יעזור לאנשים. בטוח. אז נתראה ביום שלישי הבא. ביי לכולם. להתראות. ביי.